קדימה, והזמן רץ. המחשב, האינטרנט, הסרטים וקונסולות המשחקים נכנסים לטלפון הסלולרי. השנה כבר 2010, ואנו כבר לובשים את המחשב הסלולרי הראשון שלנו. ברוכים הבאים לעתיד, עידן המחשוב הלביש. בוקר טוב, מדבר המחשב הסלולרי שלך. אני רואה שהתחברת. כן, אבל תחליף את הקול המזעזע שלך בבקשה. לוח הזמנים להיום. אמא צפויה להגיע בשעה 4:30. אבא בלונדון יספיק להגיע לארוחת הערב, ואחותך הקטנה כבר בגן. בשעה 2 אימון ספינינג עם החבר'ה, בחדר כושר. בעוד שעה מתחיל שיעור תכנות משחקים בטכניון. האם להתחבר להרצאה? לא, אבל תקליט לי את ההרצאה. שרת החינוך נדרשת להצביע בעוד שעה בעניין ביטול הלימודים בבתי הספר בחטיבות הביניים ומעבר ללימודים וירטואליים. אנא, הצביעי בעד או נגד. הצבעתך מועברת בקוד חסוי ומאובטח ללא זיהוי פרטייך האישיים אל מוקד משרד החינוך. שרת החינוך מודה לך על השתתפותך בתהליך הדמוקרטי. קיבלת הזמנה להצטרף הערב למשחק הפקמן הכיתתי שיערך בגבעת הרקפות. המורים הפעם גם משתתפים. האם לאשר את השתתפותך? חשבתי להיפגש הערב עם נועה. תבדוק איתה אם היא יכולה גם להצטרף, נלך ביחד ונקרא אותם. כואב לי הגרון. מפעיל חיישני גוף. לחץ דם תקין. טמפרטורת גוף בנורמל. דופק תקין. המקרר דיווח לי על חוסר של 2 בקבוקי קולה. כמה תרצי להזמין? אני מתה מצמא אחרי הספינינג. תזמין עוד 4, שיהיה דיאט. ושיגיע בשעה הקרובה. בוצע. הנעליים שחיפשת במחיר הזול ביותר בארץ, בחנות משמאלך. איזה נעליים חיפשתי? וואו, איזה מגניב. בדיוק מה שרציתי. זהו אור שנפגע הבוקר בתאונת דרכים. אור נמצא בחדר ניתוח ויש לו סוג דם נדיר A-, בדיוק כמו שלך. מה זה אומר? מאחר ואת הקרובה ביותר לבית החולים, מבקשים שתתרמי דם. האם את מסכימה? אבל אני מפחדת. מפחדת זה כן או לא? מפחדת זה כן. מעוניינת לשמוע מוסיקה לטינית? לא, תביא משהו ישראלי. אולי זה סבלימינל והצל? לא נמצא במאגר שיר בשם סאב, לימינל והצל. טוב, תריץ כמה שירים. ושיהיה בעברית, אחי.